זה תמיד היה שם. ידעתי שאני שונה, אבל בעולם שגדלתי בו, בישראל, בשנות ה-80 וה-90, בעולם הדתי, המילה לסבית לא הייתה קיימת. ורק אחרי שהייתי 3 שנים בתוך מערכת יחסים עם אישה, בעצם הודיתי בפני עצמי שאני לסבית. האמת שלא ממש סיפרתי להם. בערב שבת, חברה שלי הייתה אצלי. אנחנו היינו בחדר שלי והתארגנו ללכת לישון. אמא שלי נכנסה, התיישבה ממולנו ואמרה, I know you're lesbian, do whatever you want, but not in this house. היא לא אמרה את זה בשמחה ובקבלה. אנחנו שתקנו. הרגע הזה שבו אמא שלי אמרה, אני יודעת שאתם לסביות, היה הדבר שהכי פחדתי ממנו והדבר הכי משחרר. הרגע שהיא אמרה את זה, כבר לא היה לי יותר ממה לפחד. בת קול נוסדה בשנת 2005. אני התחלתי קבוצה 2 קודם ללסביות דתיות, כי הרגשתי שבאמת יש קבוצה גדולה של נשים שכל אחות מרגישה שהיא לבד בעולם, בדיוק כמו שאני הרגשתי. ואם ניפגש, אנחנו יכולים לשנות את זה. המטרות של בת קול מתחלקות לשניים, בגדול. מטרה אחת היא לספק בית תומך לנשים לסביות דתיות. יש בבת קול נשים מכל הקשת הדתית ומכל הקשת הלהט"בית. יש נשים דתיות, נשים דתיות לשעבר, יש נשים חרדיות. יש בבת קול קבוצה של טרנסים וטרנסיות, ויש ביסקסואליות ולסביות. המטרה שלנו היא לספק לנשים האלה בית, תמיכה, חגים משותפים, מקום בטוח. יש קבוצות תמיכה, יש פעילויות סביב החגים, יש מסיבות. כל זו התמיכה פנימה לתוך הקהילה. מטרה השנייה של בת קול היא שינוי חברתי. ואנחנו עושים את זה על ידי פעילות חינוכית, הסברתית, בתקשורת, בכנסת. יש לנו פרויקט גדול שנקרא פסח שני, שבו אנחנו פונים לקהילה הדתית ומנסים ליצור שינוי. חשוב לנו שהחברה הדתית תעבור תהליך ותשתנה. לא יהיה כל כך קשה להיות להט"ב בחברה הדתית. לא לפחד להתאהב, שישבר הלב, לא לפחד בדרך. בת קול הייתה הארגון הדתי הגאה הראשון. ב-15 השנים שבת קול קיימת, חל שינוי עצום בקבלה של הלהט"בים בחברה הדתית. בעקבות ההקמה של בת קול קמה חברותה, הארגון של הומואים דתיים, ושובל, ארגון החינוכי שעוסק בחינוך בחברה הדתית. השנה אנחנו חוגגות 15 שנים להיווסדה של בת קול, ואני חושבת שאין מה להשוות את מה שהיה לפני 15 שנה לאיך שהקהילה הדתית מקבלת אותנו היום. נכון שזה עדיין בקצוות הפתוחים יותר, בקהילות הפתוחות יותר, אבל השינוי קיים. רבנים, רבניות, ארגונים שרואים בקהילה הדתית הגאה חלק מהקהילה הדתית. השנה אנחנו עובדים על הקמה של פלטפורמה אינטרנטית לקהילה הדתית הגאה, שבה אנשים שלא יכולים להגיע לפעילויות, שנמצאים בארון, שרחוקים גיאוגרפית, יוכלו לקחת חלק בפעילות של הקהילה הדתית הגאה. אז בחודש הגאווה אנחנו עושים פעילויות בכל הארץ, מדברים באוניברסיטות ובעוד מקומות. אנחנו משתתפים במצעדים בכל הארץ, ואני חושבת שהמצעד הכי חשוב שאנחנו משתתפים בו זה המצעד של ירושלים. בירושלים אנחנו רוקדים ושרים שירים דתיים, ו... זה ממש מבחינתנו כמו איזה שיא של חודש ארגון בבני עקיבא. אני חושבת
המצדים ובכלל חודש הגאווה נותנים המון כוח לאנשים דתיים שבארון ולא יכולים להשתתף, ולנו, לקהילה הדתית הגאה, שפעם בשנה צועדת בראש מורם, מקבלת הרבה חשיפה בתקשורת ויוצרת המון נראות. לחפש מאיפה באנו ולחזור בסוף תמיד להתחלה, למצוא בכל דבר עוד יופי ולרקוד עד שנופלים מעייפות או אהבה.